השבוע דיברתי עם מישהו בגינת הכלבים, שאמר לי עד כמה לפרסם את עצמו ולעשות סרטונים, ולהיות כל היום ברשת מרגיש לו מאולץ, לא טבעי, לא הוא, מפספס את המומנטום. תכלס אני אומרת לך, יש לי שיחה כזו כל שבוע. כל שיחת ייעוץ שיווקי שלי מתחילה באסטרטגיה, בממומן, בשלבים, ואיכשהו מגיעה לזה. וזה שקשה לעצמאיות ועצמאים לפעמים להיחשף, לדבר על עצמם ברשת. תכלס, לדעתי, מי שיגיד לך לבלוע את הגלולה ולהתמסחר, טועה. תתמסחרי, זה ירגיש לך לא את, והעסק שלך יהיה לא את. מה אני אומרת? לוותר? לא. לעשות את זה בדרך שלך. אם את אוהבת לכתוב, אז תכתבי. אם יש משהו שאת רוצה לדבר עליו, אז תדברי בצורה טבעית. אם יותר נוח לך בסביבה שהיא בטבע ולא באיזשהו משרד, תעשי את זה. אבל תצאי, שלב אחר שלב, ותגדירי לזה זמן מוגדר בלוז. כי כן צריך לעשות את זה. ויותר מזה אני אגיד לך, ברגע שתעשי את זה בדרך שלך, את לא תקבלי את הלקוחות הממוסחרים שאת לא מצפה אליהם. את תקבלי את הלקוחות שיתחברו אלייך ולדרך שלך. ובשילוב נכון, עם סרטונים נכונים ועם אסטרטגיה נכונה של הממומן וכל הדברים, זה ידע להיבנות לאט לאט